הם הורסים, אבל אנחנו בונים. מה שאנחנו רואים הערב זה תקווה שערבים ויהודים יכולים לחיות ביחד למען חברה משותפת אחד ועתיד משותף אחד. אנחנו היום באים במסר משותף להקים ועדת חקירה שתגלה את האמת למה שקרה באום אל-חיראן. ועדת אור כבר קבעה שהמשטרה מתייחסת אלינו כאל אויבים ולא כאל אזרחים, והמשטרה מטפחת תרבות שקר. זה נשאר עד היום הזה, ואנחנו רוצים לחשוף את השקרים של המשטרה ושל ארדן. ההסתה מתחילה אצל ראש הממשלה. הלב שלי שבור וכואב, רק כדורי הרגעה עזרים לי לעמוד כאן היום בפניכם. כן, למרות הצער והסערה שאני חווה יום יום, שעה שעה, מאז היום השחור, ה-18 לראשון, כשעוד לפני עלות השחר, פתחה הממשלה במלחמה נגד אזרחיה. חשוב לי לעמוד כאן ולדבר בפניכם, להעביר מסר לראש הממשלה ולשרים. למרות ההסתה הפרועה שלכם, הגזענות והאפליה בחקיקה, באכיפה, בתשתיות ובשירותים הממשלתיים, אתם לא תצליחו לפלג בין אזרחי המדינה. אנחנו אוכלוסייה ערבית מהווים 20% מכלל האוכלוסייה. לבדנו לא יכולים, אבל בלעדינו אי אפשר. לכן זה חייב להיות משותף, ואנחנו מהמקום הזה צריכים לבנות את המחנה הדמוקרטי במדינה של ערבים ויהודים ביחד. אני חושב ששיתוף הפעולה בין השמאל, בין המרכז והערבים, זה רוב אזרחי המדינה. אפשר לבנות אלטרנטיבה תוך שיתוף פעולה. ברגע שכל מי שיושב באופוזיציה יתעשת ויבין, לפלרטט עם נתניהו זה לא הפתרון. להסתכל שמאלה, להתאחד כולנו ביחד, כדי קודם כל להפיל את הממשלה הזו, ואחר כך אנחנו נראה מי יחליף. הם בונים נרטיב של פחד וגזענות ושנאת האחר באופן מכוון ומרושע, שמשרת את הצרכים הפוליטיים שלהם. עשרות עובדים נהרגו פה בתאונות בענף הבניין בשנה האחרונה, ונשים נרצחו על רקע מגדרי, ובכל זאת אנחנו ממשיכים לשמוע רק על דאש, טרור, הצתות וגייס חמישי. ראש הממשלה שלנו נענתן שמנותק מהמציאות, וחולם בלילה על המעון החדש שיבנה לו במיליארדים, בלי לשאול את עצמו איפה יעבירו את הלילה המשפחות שפינו מאום אל-חיראן, גבעת עמל וקלנסואה. תסתכלו על ההרוג יעקב מוסא אבו אל-קיען, שזה השם שלו יעקב משה, רק תסתכלו, זה יעקב משה. תסתכלו על ההרוג שהאלמנה אצילה הזכירה אותו, ארז לוי. זה שייך לאותו עולם, זה שייך לאותו עולם. כולנו דורשים מראש הממשלה ומהשר ארדן, גלעד ארדן, שיפסיקו את ההסתה נגד האזרחים הערבים הבדואים. אתם לא תצליחו להפריד בין הערבים ויהודים בארץ הזו, כי אנחנו ביחד החלטנו לחיות ביחד, רציתם או לא רציתם.